השבוע פורסם בערוץ כאן תוכנית אוהדת על שריפת גופות, ממש כמו פרסומת במשך קרוב ל-10 דקות רצופות. זה היה ממש מזעזע, והזכיר לי את הכאב העמוק של הוריי עד יום מותם על סבי שגופתו נשרפה בשואה. כאדם מסורתי חשוב לי לדעת מהי העמדה ההלכתית היהודית בעניין. ניר מהידברות הראה לי את הסרטון המזעזע הזה שיוצר על ידי ערוץ כאן. זה ערוץ שיורד מדחי אל דחי, ואין ספק שיש שם כוונה זדונית של המנהלים להשחית ולקלקל את עם ישראל מכל הערכים היהודיים שעם ישראל התחנך וגדל עליהם. לעצם השאלה, יש פסוק בתורה כי קבור תקברנו. יש מצווה מהתורה שאדם שנפטר צריך לקבור אותו. האדם נברא בצלם אלוקים, וכשלוקחים גופה ושורפים אותה, הדבר דומה חס ושלום לחילול כבודו של הקדוש ברוך הוא. אמנם האדם נברא בצלם אלוקים, אין הכוונה לגוף החיצוני. הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. הכוונה שנברא האדם עם כוח בחירה, דומה לאלוקים, לא בגוף אלא ביכולות. אבל חזל מספרים שראו תלמידיו את הלל הזקן, שלאחר השיעור הוא מזדרז, ושאלו אותו להיכן הוא יוצא, אמר להם לקיים מצווה. שאלו אותו איזו מצווה הרב הולך לקיים, אמר להם להתרחץ. שאלו אותו זו מצווה להתרחץ, אמר להם, כשיש אנדרטה של מלך, יש אנשים ממונים לרחוץ את האנדרטה הזו, כי זה כבוד מלכות. והאדם שנברא בצלם אלוקים, כבוד מלכות, שיהיה נקי, שיהיה מסודר, אז אני הולך לקיים מצווה לרחוץ את הגוף הזה. אם כך ברחיצת גוף, איך ההתייחסות צריכה להיות לשריפת גופה? מלבד זאת, כשאדם שורף גופה, כתוב בכמה ספרי הלכה, שהוא כמכריז שהוא לא מאמין בתחיית המתים. האמונה בתחיית המתים היא אחד מ-13 עיקרים שיש לנו ביהדות. וכתוב שאדם שלא האמין בתחיית המתים גם לא יקום בתחיית המתים. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא האמנת שאני מסוגל, לא מגיע לך, תישאר שם. ועוד המציאו שם פסוק, המרשעת הזאת שמדברת שם, היא אומרת שנאמר כי אפר אתה ואל אפר תשוב. כתוב בתורה כי אפר אתה, ממציאים פסוקים, מעוותים פסוקים. בתורה כתוב כי אפר אתה ואל אפר תשוב. גוף האדם נברא מהאפר, והאפר הזה כשאדם נפטר חוזר לאפר, ושוב קם בתחיית המתים. כשהוא נקי וטהור מהחטא של אדם הראשון, שזה כל התכלית של הפטירה ותחיית המתים. דבר נוסף, כדי להבין עד כמה העניין הזה חמור, יש פסוק בספר עמוס, שם הקדוש ברוך הוא אומר ביד הנביא על עמים שונים שעשו כמה פשעים, והוא אומר על 3 פשעים אני מוכן ללכת לקראתם, אבל על הרביעי אני לא מוותר. ואז הוא עובר למואב. כה אמר השם, על 3 פשעי מואב ועל 4 לא אשיבנו, על שורפו עצמות מלך אדום לסיד. כשתפסו את מלך אדום ושרפו אותו, הפכו אותו לסיד, בדיוק כמו שהם מראים שם בסרט שלהם, שרואים שקית עם 2 קילו של סיד, ומה העונש הוא ייתן להם? בואו נקרא בפסוקים הבאים. ושילחתי אש במואב, ואכלה ארמנות הקריות, ומת בשעון מואב, בתרועה בכל שופר. והכרתי שופט מקרבה, וכל שריה אהרוג עמו, אמר השם. לא ניכנס כעת לכל הפרטים של הפסוק, אבל גם שומע את המילים מלמעלה, מבין עד כמה העניין הזה חמור אצל הקדוש ברוך הוא. וכאן, לשווק בצורה כזו, לשכנע אנשים שזה דבר נחמד, דנים באיזה קד ישימו, צבע אדום או צבע אחר, או יפזרו אותו, זו אכזריות נוראה כלפי אותם ניצולי שואה. הנכדים, הנינים לניצולי שואה, שיודעים שהסבא נשרף שם במשרפות, וכאן מביאים את אותו כלי משחית, הקרימטוריום הזה, ושורפים בו יהודים בארץ ישראל. והם מסכנים, אנשים שלא יודעים בין ימינם לשמאלה, מתפתים, חושבים שזה בסדר, ועוד יכולה לומר שעל פי היהדות זה בסדר גמור. יהדות שהיא המציאה. אסור לשתוק לערוץ הזה שמקלקל את עם ישראל, משתמש בכספים שאנשים משלמים בזמן חידוש רישיון הרכב, כדי לייצר תכנים שפוגעים בצאצאים של ניצולי שואה, בציבור חרדי. מראים שם שר חרדי שמוכן שימותו אנשים בבית החולים בשביל חמץ בפסח. פיקוח נפש דוחה את כל התורה. למה לגרום לשנאת אחים ולסכסוך? יש הרי בורים מסכנים שלמדו בבתי ספר לא דתיים, והם לא יודעים הלכות. ואם רואים שכך מראים להם בטלוויזיה, ששר החרדי מסכים שהאדם הזה ימות, העיקר שלא יישאר חמץ בפסח, בבית החולים, אז הם בטוחים שככה הלכה, ואז שונאים חרדים. מה המגמה, מה המטרה בזה? לגרום רק לסכסוך בין יהודים לבין יהודים בשקרים, בדברים שהם בכלל לא נכונים? או הסרטים שהם עושים נגד ברית המילה, מבזים את כל גדולי האומה. ובצורה מאוד מתוחכמת. זה כאילו סדרה אתאיסטית ברובה, עושה צחוקים וכל דבר. מראים לצופה מסרים עקיפים, כאילו מדובר בסוג של סטירה כזו,
אבל המסר העקיף שחס ושלום כל התורה היא המצאה, שהכל לא היה ולא נברא. הכל רק לעקור את כל הזכר של האמונה, כל זיק של האמונה מנסים לעקור, הם לא יצליחו. רואים כמה שמנסים להוציא מעם ישראל את האמונה, אדרבה, יותר ויותר מתחזקים, יותר ויותר חוזרים בתשובה. צעירים ממלאים את השיעורים, ממלאים את בתי הכנסת, והובטחנו, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח. בכל לשון תקום איתך למשפט תרשי. הרמב״ם כותב, כל כלי יוצר עלייך, כוונה כלי נשק. כל לשון תקום, כל הישבו וידברו נגד היהדות, כולם בסוף ימחקו. אז הוא דיבר על כלי נשק, היום יש עוד כלים, כמו הערוץ הזה כאן ושאר הערוצים שיש בהם קלקולים ונזקים, הם לא יצליחו. אבל הם עושים הכל כדי לעקור את האמונה, את השורשים היהודיים מעם ישראל. אבל כולנו תפילה שעם ישראל יזכה לישועות גדולות בחסד ורחמים, אמן.